עמוד הימים מסכת ברכות, אנחנו בדף נ"ה עמוד ב', אומרת הגמרא, אנחנו בתחילת העמוד בשורה הראשונה למעלה. אמר רבי לוי, לעולם מצפה אדם לחלום טוב. אדם צריך בעצם לצפות שחלום טוב הוא יתקיים. כמה להמתין לחלום טוב? 22 שנה, עד כ"ב שנה. מנהלן, מאיפה לומדים את זה? שאפשר שהחלום יתקיים עד 22 שנה אחרי שהוא חלם את החלום. מיוסף, מה כתוב ביוסף? דכתיב אלה תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה. ואז בעצם כתובים כל החלומות שחלם יוסף כשהוא היה בן 17, אבל כאשר הוא נעשה משנה למלך מצרים, שאז כולם השתחוו לו, שאז בעצם הגיע הפתרון על תיקונו, זה כתוב ויוסף בן 30 שנה ועומדו לפני פרעה. מין שיבסר עד תלתין, זאת אומרת מין 17 שזה שיבסרי עד תלתין עד 30, כמה עוות תלת 13 שנה. ושב דסיבה, זאת אומרת תוסיף להם 7 שנים של סבה, ותרתי דחפנה, 2 שנות הרעב, כן? 20 ותרתי, יוצא בעצם 22. זאת אומרת, הוא היה בן 30, הוא עמד לפני פרעה, אבל מתי בעצם הפתרון של החלום מגיע על מכונו? מתי שהוא בעצם, יעקב ירד אליו למצרים, שזה תוסיף עוד 7 שנים של סבא ועוד 2 של רב. אומרת הגמרא, אמר רב הונא, לאדם טוב אין מראים לו חלום טוב, כן? כן, לאדם טוב מראים לו חלום רע. למה? שהוא ידאג, ואז הוא לא יחטא. והעצב שלו יכפר על העוונות שלו. ולאדם רע אין מראים לו חלום רע, אין מראים לו חלום רע, אלא מראים לו חלום טוב כדי לשמח אותו, ואז זה בעצם יחשב לו שכר על כל המצוות שהוא עשה. אומרת הגמרא תניא נמי אחי, שנינו גם כן בברייתא, כל שנותיו של דוד לא ראה חלום טוב. אז תראו שהנה דוד המלך, אדם טוב, לא ראה חלום טוב, וכל שנותיו של אחיתופל לא ראה חלום רע, לאדם רע לא מראים חלום רע. שואלת הגמרא והכתיב, הרי כתוב לא תאונה לך רעה. זאת אומרת, מי שחוסה תחת כנפי השכינה, אז הוא לא יזדמן לפניו רעה. ואמר רב חיסדא אמר רבי ירמיה בר אבא שלא יבילוך לא חלומות רע ולא עוררים רעים, ונגע לא יקרב בו עליך, שלא תמצא אשתך ספק נידה בשעה שאתה בא מן הדרך. אתה רואה שלאדם טוב לא מראים בעצם חלום רע, אלא דואגים שיהיה לו הכל טוב. אומרת הגמרא, אלא מה הפירוש? יהיו לו חזילה, הוא עצמו באמת לא רואה את החלום הרע. אחרים נחזו לה, אבל אחרים רואים עליו את החלום רע ומספרים לו, ואז ממילא מתוך ככה הוא דואג, והוא בעצם בעצבות. אז אם כן, אדם טוב לא רואה לא חלום רע ולא חלום טוב, אלא אחרים מספרים לו שחלמו עליו חלום רע, ואז הוא דואג. שואלת הגמרא, וכי לא חזה הוא מעליותא, אם בעצם הוא לא רואה שום חלומות וכיס דבר טוב. ואמר רב זעירא, כל עולן 7 ימים בלא חלום נקרא רע. אדם שישן 7 ימים, יום אחרי יום, והוא לא ראה חלום באחד הימים הללו, נקרא רע, שנאמר 7 ילין, כן? וסבע ילין בא לפקוד רע, אל תקרי סבע, או שבע, כן? ושבע ילין בא לפקוד רע, תקרי ושבע, אלא 7, כן? שזה בעצם דבר לא טוב, אם אדם ישן 7 ימים, יום אחר יום, 7 לילות, הוא לא רואה חלום. אומרת הגמרא אלייך, אמרת חזה ולא ידע מה חזה. לאדם טוב מראים לו חלום טוב בשינה, אבל הוא נשכח ממנו לפני שהוא מתעורר, ואז ממילא הוא כבר לא יודע מה הוא חלם. ככה זה לכולנו. אומרת הגמרא, אמר רב הונא בר עמי, אמר רבי פדת, אמר רבי יוחנן, הרואה חלום ונפשו עגומה, כן, מחמת החלום, הוא הנפשו בעצם, הוא בצער, ילך ויפטרנו בפני 3 אנשים. שואלת הגמרא, יפטרנו? ואמר רב חיסדא, חלמא דלא מפשר, חלום שלא פטור כאיגרא תא דלא מקריא, כמו איגרת שלא פתחו אותה, אז עדיף שלא יפטרו אותו. יישאר חלום לא טוב ולא רע. אומרת הגמרא, אלא אם יטיבנו בפני 3, זאת אומרת יעשה אותו טוב בפני 3 אנשים שאוהבים אותו. שואלת הגמרא, ליתי תלתא ולאמא, לא שואלת, הגמרא בעצם מסבירה איך בעצם עושים הטבת חלום. ליתי תלתא ולאמא, יבוא 3 אנשים ויגיד להם ככה, חלמא טבא חזאי, חלום טוב ראיתי, ולאמרי לא הנח, והם יחזירו לו טבא הוא וטבא לעבד. חלום שראית הוא טוב, וקיומו גם כן לטוב. רחמנא לשווה לטב, הקדוש ברוך הוא יעשה אותו לטב. 7 זימנין לי גזירו עליך מנשמיא דלאה וטבא. 7 פעמים גזירו עליך מהשמיים שהחלום הזה יהיה חלום טוב, ויהיה וטבא, ובאמת החלום הזה יהיה חלום טוב. אומרת הגמרא, מה ההמשך של הסדר הטבת חלום? ולימו, הוסיפו לו 3 הפוכות, 3 פסוקים שמוזכר בהם הפוך, מרעה לטובה. ושלוש בדויות, 3 פסוקים שמוזכר בהם בעצם פדיון, ושלוש שלמות, 3 פסוקים שמוזכר בהם שלום. גמר עכשיו תסביר את כל הפסוקים. 3 הפוכות, הפכת מספדין למחול יפתח שדתי ותזל לשמחה, אתה רואה לשון הפיכה. אז תשמח בתולה במחול בחורים וזקנים יחדיו, והפכתי אבלם לששון וניחמתי וכולי. אתה רואה גם כן ההפך של אבל לששון. פסוק שלישי, ולא אהבה השם אלוהיך לשמוע אל בלעם, ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה.
מה זה השלוש בדיות? אומרת הגמרא, דכתיב פדה בשלום נפשי מקרב לי. פסוק השני, בדי השם בשמעון ורינה. פסוק השלישי, ויאמר העם אל שאול אל נתן ימות, אשר עשה את התשועה הגדולה הזאת. חלילה חי השם מיפול שערת ראשך, כך כתוב בשמואל, כי אם אלוהים עשה היום הזה ויפדו העם את יונתן ולא מת. מה השלוש שלומות? אומרת הגמרא, דכתיב, פסוק ראשון, בורני בשפתם שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם ורפאתיו. דבר שני, ואורך לבשה את המסי, כן? שהוא בעצם, וההמשך הוא זה, ראש השלישים, לך דוד ועמך בן ישי, שלום שלום לך ושלום לעוזריך וכולי. כל זה הובא בספר דברי הימים. הפסוק השלישי, ואמרתם כל אחי ואתה שלום אותך שלום וכל אשר לך שלום. אומרת הגמרא, מאמר אמר זאת רב רבשי אביעד ועבדד היו יושבים ביחד. אמרי כל אחד ואחד מינן, כל אחד מהם אמר, לאו מילתא דלשמיע לו חמור. אחד יגיד כל אחד בעצם דבר שהחבר שלו לא יודע. פתח אחד מנהיו, אחד מהם פתח ואמר ככה. אי מאן דחזה חלמה, מי שרואה חלום ולא ידע מה חזה ולא ידע מה הוא רואה בחלום, ליקום קם בכהן, יעמוד לפני הכהנים, בידנא דפרסי ידהו, בשעה שהם פורסים את ידיהם, ולהם אחי ויגיד כך, ריבונו של עולם אני שלך וחלומותי שלך, חלום חלמתי, ואיני יודע מהו. בין שחלמתי לעצמי ובין שחלמו לי חבריי, בין שחלמתי לאחרים, אם טובים הם, חזקי מאמצים כחלומותיו של יוסף. אם צריכים רפואה רפאים כמי מראה על ידי משה רבנו, כמרים מצרתה, או כחזקיהו מחוליו, כמי יריחו, על ידי אלישע. כשם שהפכת קללת בלם הראשון לברכה, כן הפוך כל חלומותיי לטובה ומסיים בעד הכהנים. מסיים ביחד עם הכהנים, דיין לציבור אמן, ואז כל הציבור עונים אמן אחר הבקשה שלו. אומרת הגמרא, והיא לא, אם בעצם הוא לא סיים את הברכה עם הכהנים, לאמא אחי יגיד בזמן שנשאר, אם הוא סיים לפני, אדיר במרום שלכם לגבורה, אתה שלום שמך שלום, יהי רצון לפניך, שתשים עלינו שלום. ותמיד יראה לסיים עם הכהנים, שהם בעצם יענו אמן גם אחר הברכה שלו. אומרת הגמרא, פתח אידך, המורה השני פתח ואמר, איימן די למטה, מי שנכנס לעיר, ודחיל ממנה בישום, מפחד מהעין הרע. לנקוט זיקפא דידא דימינא, ייקח את האגודל שיד ימין, בידא דשמאל, יאחוז אותו ביד שמאל, וזקפא דידי דימינא, ולמלא, כן, תפוס אותו חזק, ובעצם האגודל של ימין נמצא בתוך יד שמאל, וזקפא דידא די שמאלה, בידא די ימינא, ואת האגודל של יד שמאל ייקח ויאחוז אותו ביד ימין. ולמה אחי אומר ככה, זה בעצם כזה דבר. זה ככה, אם בעצם יד שמאל, אז בעצם תופס ככה, ויד ימין בעצם אוגדת אותו גם כן. אז זה בעצם ככה, זה לאחוז. ויגיד ככה, אנא פלוני בר פלוני, אני איש בן פליש, כן? נגיד משה בן יהודה, משה בן דוד יחנה, מי זרע דיוסף קעתינא, אני מגיע מהזרוע של יוסף, דלושלתא בן אבישע שלו שית בן הרע, שנאמר בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. אל תקרא עלי עין, אלא עולה עין. זאת אומרת שהם שולטים על העין הרע. רבי יוסי בר חנינא אמר, מאחה, אומר פסוק אחר, מאיפה לומדים שאין העין הרע שולטת בזרעו של יוסף, שנאמר מלאך הגולת מכל עבר תנא ויקרא בשם אישים ושם אבותי אברהם יצחק, ותגלו רוב בקרב הארץ. מה הדגים שבים, המים מכסים עליהם, ואין העין הרע שולטת בהם. אבל זרעו של יוסף אין העין הרע שולטת בהם. ממשיכה הגמרא, וידחל מן אבישע דילה, ואם הוא מפחד מהעין הרע שלו, של עצמו, שהוא יזיק אחרים, לכזה אטרפא דניחא דשמאלה, כן? הוא יסתכל על הדופן השמאלית של האף שלו. אומרת הגמרא, פתח חידך ואמר, השלישי בעצם שישב איתם, אמר גם הוא חידוש. איימן דחליש, מישהו חולה, יום הקמה לא ליגל, ביום הראשון לא יגלה לאחרים שהוא חולה, כי יחד לא יתר מזל כדי שלא יורע המזל שלו, מכאן מלך ליגלי, אבל אם החולה שלו ממשיך, יכול לגלות שהוא חולה. כי עד רבא, כמו שראינו ברבא, באה וחליש, יום הקמה לא מגלה, מתי שהוא חולה, אז הוא יום הראשון לא מגלה שהוא חולה, מכאן מלך המשיך לחולי, אמר לשם היום לשמה שלו, פוק אכריז רבא חלה, שתך תצא ואכריז, שרבא חלה ותפרסם את זה, שיתפללו ובקשו לרחמים. מאן דרחים ליבה אלי רחמים, מי שאוהב אותי מבקש אליי רחמים, ומאן דשניא לי יחדלי, מי ששונא אותי שישמח על זה, ועל ידי זה השמחה שלו ישוב חרון האף, כדכתיב, ויפול אביך אל תשמח ובקשתו לגל לבך, פן יראה השם ורע בעיניו וישיב מעליו אפו. השמחה היא גורמת להסיר את החרון האף מעל החולה. אומרת הגמרא, שמואל כי אבי חזי חלמא בישא, שמואל מתי כשהוא היה רואה חלום רע, כן? והוא רצה שהוא לא יתקיים, אמר וחלומות השב ידברו. וחזי חלמא טוב, כשהיה רואה חלום טוב, אמר וכי חלומות שב ידברו, מה הכתיב בחלום אדבר בו? אני רוצה את החלום הזה. אומרת הגמרא, רבא רמי רבא הקשה, הרי כתיב בחלום אדבר בו, וכתיב מה כתוב, וחלומות שב ידברו, אז תחליט, האם בחלום זה אמת או שווא? אומרת הגמרא, לה קשה כאן על ידי מלאך, שכתוב בחלום אדבר בו, מדובר על ידי מלאך, לכן מלאך לא משקר, ולכן דברי החלום דברי אמת, וכאן על ידי שד, שכתוב חלום עכשיו לדבר, מדובר שהחלום נאמר על ידי שד, שדים הם שקרנים, לא מדברים אמת.
אומרת הגמרא, אמר רבי ביזנא בר סבתא, אמר רבי עקיבא, אמר רבי פנדא, אמר רבי נחום, אמר רבי בירי, שום זקן אחד ומנו, כן, מי זה היה? רבי בנה, 24 פותרי חלומות ירושלים, פעם אחת חלמתי חלום, הלכתי אצל כולם, כל הפותרי חלומות, שיפתרו לי את החלום, ומה שפתר לי זה, לא פתר לי זה. כל אחד פתר אחרת, וכולם התקיימו בי. התקיים מה שנאמר, כל החלומות הולכים אחר הפה, כל מה שהם אמרו, הכל התקיים. אומרת הגמרא, הטו כל החלומות הולכים אחר הפה, קראו, וכי זה פסוק שכל החלומות הולכים אחר הפה. אומרת הגמרא, אם כן זה פסוק, כרבי אליעזר. למה רבי אלעזר מנהל שכל החלומות הולכים אחר הפה, מה שאדם מוציא מהפה זה מה שהוא חולם, שנאמר, ויהי כאשר פתר לנו, כן היה. לגבי שרופים, אמר רבא והוא, כל זה דווקא, שהחלומות הולכים אחרי הפה, דווקא מתי? דמה אפשר לימין חלמי, שהפתרון הוא כמו החלום, קרוב בעצם להבין את החלום על ידי הפתרון, שנאמר איש כחלומו פתר. שרה הגמרא, יש שם עוד פסוק, והיה שר הרופאים כי טוב פתר, מאיפה הוא ידע שהוא פתר טוב? אומרת הגמרא, אומר, ולעזר מלמד שכל אחד ואחד הראו חלומו, פתרון חלומו של חברו. כן, כל אחד בעצם הראו לו את החלום והראו לו פתרון, אבל לא הראו לו את הפתרון שלו, הראו לו את הפתרון של החבר שלו. לכן בעצם שר הרופאים ראה שהפתרון שפתר יוסף את חלום שר המשקים, זה כמו הפתרון שהוא בעצם ראה בחלום. אז מילא הוא ידע שהוא טוב פתר. עכשיו הוא לא ידע מה הפתרון שלו, מה שר המשקים בעצם חלם עליו, ראה אצלו. אמר רבי יוחנן השכים, אדם שעמד מהמיטה ונפל לו פסוק לתוך פיו, הרי זה נבואה קטנה. אמר רבי יוחנן, שלושה חלומות מתקיימים. אלו הן, מה זה בעצם שלושה חלומות? חלום של שחרית, כן? אדם חולם בסוף המשמרת האחרונה של הלילה, חלום שחלם חברו וחלום שנפטר בתוך חלום. ויש מי שאומר, אף חלום שנשנה פעמיים, שנאמר, ולשנות החלום על פרעה פעמיים, נכון הדבר, ממר אלים לעשותו. אומרת הגמרא, ואנחנו מסיימים את העמוד, אמר רב שמואל בן נחמני, אמר רבי נתן, אמרים לו לאדם אלה מורה ליבו, מה שהוא יראה ביום, אומרים לו בלילה, שנאמר, אנט מלכה רעיונך על משכבך סליק, ואתה המלך, האירועים שראית ביום יבואו לך בלילה. היווה את תימן, פסוק אחר, מאחר ורעיוני לבבך תנדע, שהפירוש הוא אתה בעצם יודע בחלום מכל האירועים של הלב. אומרת הגמרא, אמר רבא, תדע, מאיפה אנחנו יודעים שלא מראים לאדם אלא מורה ליבו? זה לא מחו ללאיניש, כן? לא מראים לו לאדם החלום, לא דיקלה דדאבה ולא פילה דהי, לא דקל מזהב ולא פיל שנכנס בקופה דמחתא, בנקב של המחט, כן? כי בעצם הוא לא ערער בדברים האלה מעולם, אז לא מראים לו את הדברים האלה. נעצור פה, הגענו לדף נ"ו עמוד א', חזקו ואמצו יום טוב.